זה עובד! טוב, סיימנו יום רכיבה אדוונצ'ר עם טים קולמן האוסטרלי, הפקה משוגעת פה בדרום. מה קורה השבוע בכלל עם טים? דבר אליי, איתמר. גובה, אהלן, שלום חברים יקרים, שלום לגבע היקר שלנו שהוא כבר חלק מהמשפחה. אנחנו בשבוע שהוא קרנבל מוטורי מרגש. התחלנו אותו עם דחיית המרוץ, אבל מתוך החלטה על בטיחות, וכולם מבינים למה. סליחה. וישר יצאנו לשבוע מדהים של חגיגה מוטורית. הדרכנו אדוונצ'רים את מותג טריומף של חברת אלבר, אירוע מדהים בדרום, מאוד מוצלח. עברנו להדרכת טריאל אתמול, 20 רוכבי טריאל, פשוט עונג לראות את הקהילה הקטנה הזאת, אבל מאוד מוכשרת. עברנו ברחובת אדוונצ'ר למתחרים, הדרכה עם טים קולמן פה בכללים, מאוד טכנית, מאוד מאופיינת למתחרים, אבל גם לוקחת אותם לסגנון של הפול סטייל, היותר אינדורו אדוונצ'ר טכני. ומפה אנחנו ממשיכים לכאן שקדי, לטיול מהמם מחר בבוקר של עופר אבניר ומותג CF מוטו היקר, עם כל החברים, עם על האשים וכיפים, והולך להיות לנו גבע, חגיגה מדהימה. אנחנו ממשיכים דרומה מפה, יום שישי, לראשונה בישראל, הדרכת אינדורו של טים קולמן למותג טלריה החשמלי, אינדורו פול בייק חשמלי, פול סייז מדהים, מתרגשים לקראת זה. כמובן, חודש הבא טדי בלזוסיאק, עוד מרוץ אדוונצ'ר, שיהיה לכולם חג אדוונצ'ר, חג אינדורו, חג שמח וכיף. יאללה, יצאנו להדרכת טים קולמן. טוב, בשלב החימום. אתם רואים פה את החבר'ה עורבים אחרי טים שהוא עושה לנו עם האבזה. עוזר לנו קצת להתחמם, כי וואו, איזה קור. כמעט שעתיים רכיבה פה למשאבי שדה. We want to cover our controls and we want to try a technique where we can hit the front brake, and as our forks compress, we want to pull in that clutch and try and roll back a little bit. So we're trying to get that movement with the front suspension to transfer our weight back and ride out of it with no foot down. So it sounds quite complicated, but we want to get the feeling of utilizing that front brake and throttle. So I'll try and demonstrate it at the start. טוב, מה שטים רוצה שנתרגל, אני אתרגם לכם, זה לשלוט בברקס הקדמי, לעשות קומפרשן ולחזור לרכיבה. הוא מנסה ללמד אותנו לעשות טריאל בגדול. טוב, יצאנו לתרגל שליטה באופנועים במהירות נמוכה לפי ההסברים של טים. יהיה מעניין. יש נפילות קצת. קשה הדבר הזה. כן, זו מטרת התרגיל בסוף. להקפיץ את הקדמי באוויר כדי לעבור מכשולים, לא בשביל לעשות דאווינים.
אז לא צריך להגיע לרמה כזאת גבוהה ולרכב ככה בשטח, אבל בהחלט זו טכניקה חשובה לרוכבי אדוונצ'ר. טוב, אז טים הדגים, עכשיו אנחנו צריכים לתרגל פה וויליז. בואו נראה איך עושים. ברקס קדמי, עושים סקואט ומנסים להעביר את המשקל אחורה. אופה. כן, כל הנושא הזה של להעביר משקל אחורה ולשחרר קלאץ' בזמן לא חדש לי, אבל לא תרגלתי את זה באמת. זה לא קורה אצלי, זה גם לא יקרה. צריך להיות אמיתי. אבל לתרגל זה חשוב. אפילו אם זה רק ייתן קטנה לקדמי. גם לא רואים את זה מבחוץ, אז אתה אפילו לא יודע אם משהו מתרומם או לא. לא מרגיש לי שמתרומם פה משהו. פשוט זה לא יהיה, כמו שאמרתי. כשאני מסתכל על זה מהצד, מה אני בעצם רואה? שאתה דוחס, וכשהבולם כבר עלה, אז אתה עושה את הגז, הוא דוחס אותך קדימה. אתה צריך כשהוא למטה עם הגוף, לתת לו את הקטנה, ואז הוא יעשה לך את הרמה. אתה בעצם דחס את הבולם, והוא עלה חזרה. עליתי ואז... זה מה שקורה. כן, זה... התזמון השנייה והפחד הוא תמיד מרגיש. זה פחד, כן. קטנטנה. אז שאני למטה, לשחרר קלאץ' כאילו? למטה, וופ, כי אז הוא בדיוק נפתח, זה סתם בל, הוא יורד, הוא רוצה להיפתח. כשהוא נפתח, וופ, קטנה. כן, אני צריך לעבוד על התזמון פה. אוקיי, הרגשתי שהוא קצת קיפצץ, לא? בהחלט צריך לעבוד על זה עוד הרבה. נחמד, אבל זה לא מספיק טוב. זה עוד לא שם. הופה. כשהוא לא נחבא זה מצליח. תשתמש יותר בבולמים, יותר תדחוס. לא רואים אותך דוחס את הבולמים. רואים אותך בתזמון, עושה את זה, קצת הוא נדחס ואתה ישר הולך אחורה, לא. דחוס עם הגוף למעלה. או לברכיים, תופף. פה אתה עושה את השחרור של הקלאץ'. שלימדו אותי? גם כשאתה מכניס כשאתה דוחס, תקשיב שאתה... כן, בדיוק. לפזר רגע... יש פרסומת עכשיו. תפזר קמח, לראות איפה... רואים אותה בא לתדלק את האוטו שאתה לא מצליחה. אני לוקחת את הזה. יורקת עליו. תקשיב, כשאתה דוחס קדימה, תלחץ גם את הברקס האחורי. תוריד את הברכיים כמה שיותר קדימה, ואז את האגן תזרוק אחורה, לא את הכתפיים, את האגן. זה עובד! זה עובד! אוקיי. טוב. אוקיי, צריך לעבוד על זה, אבל הבנתי את הטכניקה אחרי עצות של 16 אנשים שונים. כל אחד אומר לי משהו טיפה שונה. טוב, עכשיו אנחנו מתרגלים קצת החלקות של האחורי.
דווקא משהו שאני יחסית מוצלח בו, ולהחליק. אבל גם ביציאה מהמקום. מי זה? איזה טעות לעמוד פה. יאללה, אנחנו מתרגלים את זה עכשיו במסלול סגור. שתהיה מספיק מהירות כדי בכלל לזרוק את האחורי ולא ייפול אחורה. מאחורי הסף. טוב, עכשיו אנחנו רוכבים אחרי טים. אני עוד לא יודע לאן. מי זה? מצא אותנו. יאללה, עם האופנוע הלבן הוא הגיע. הוא גם חותם לי אחר כך. ליאור. אנחנו מתרגלים עלייה של העלייה הזאת, מה שנקרא hill climb. טים סימן פה כמה קווים להתחיל מהם, ועכשיו מתרגלים מהקו הרחוק שיש יותר תנופה. אדיר ששון, גבירותיי ורבותיי. בהחלט אדיר. I did it your style. Okay, so now Yes? you want to step off the bike Yes. and you want to utilize the clutch and front brake to try and slide the rear tire backwards. So There's no way I can do it. No way. I'm gonna hurt my back, probably. Maybe if I go like this. It's okay, I got it. You got it? I might just go back down for him. Thanks. Cool. And now we just roll it down? You could get on the high side here and wiggle the bars and walk it down. I like your optimism. הנה, טים מראה לנו איך לעשות את זה נכון.
Thank you. טוב, חוזרים מהתרגול של העלייה. הצטרפו אלינו חבאז וליאור גונן. ונקודת התרגול הבאה, תכף נראה איפה היא ומה נתרגל בה. טוב, מה שטים עכשיו מדגים לנו זה איך הוא עולה סלעים, והוא מצפה שבאיזשהו שלב אנחנו נעשה את זה. הנה עכשיו חבאז הצטרף וליאור גונן. ראשון, גז קבוע, עולה את זה בלי בעיה. קלאץ' או בלי קלאץ'? לא, מה זה צריך קלאץ'? אנחנו איטיים, לא, אבל משהו לא התחרבש לי. מלמדים אתם אופנוע של 200 קילו. בסדר? מה עושים בעלייה, שנתקעתם. עוד מעט נגיע לזכות כאלו. בלי ברקס אחורי. עכשיו הוא מתגלגל עם האחורי, רק באמצעות הקלאץ'. כי אין רוורס ואין ברקס. הקלאץ' זה הברקס. שהאופנוע כמובן כבוי. תכף אנחנו נתרגל את זה. אז הנה אנחנו בסדנה עם טים קולמן, מתרגלים downhill recovery, איך נתקעים באמצע העלייה, ובעזרת השם והקלאץ' אנחנו חוזרים, שולטים בירידה של האופנוע, שזו טכניקה שמצוינת למתחילים. נגיד, נלחצתי כרגיל, כן? עכשיו מה שאני צריך לעשות, אתם רואים, אני בלי ברקס ובלי כלום, רק באמצעות הקלאץ' אני צריך לשלוט בירידה. וכמה שאני אתן קלאץ' וצריך לשמור על האופנוע רגל על הפג, והמטרה היא להסתובב בעדינות, לא צריך למהר. אנחנו לא רוצים שהאופנוע יתפוס תאוצה ואז יחליק למטה. זה תרגול נהדר, באמת, גם למתחילים וגם למנוסים. עכשיו, ברגע שהאופנוע טיפה יתיישר ואני יכול להוציא את עצמי, rather basic, but the idea here is like I'm not revving it on that obstacle. I'm rolling off the throttle. אז טים הסביר לנו מה קורה כשאנחנו נתקעים על מכשול, שיש לנו בגלגל האחורי איזה אבן גדולה. ועכשיו, זה לא שאנחנו נלך לתרגל את זה כל כך, אבל אנחנו נוסעים אחריו, מטפסים בעלייה, מה שנקרא running up that hill, מי שרואה Stranger Things, ונראה איך זה עובד לנו העניין הזה של להיתקע. סוג האתגרים שאני פחות אוהב, אבל שם השם נעשה ונצליח. אני באתי אליך, שמוליק. ריידרס פה ריידרס מפנקים אותנו בג'וני קריספי for lunch. וואו וואו,
ארוחת צהריים ישר לתוך הירידות. כולם פה יש מרץ אחרי ארוחת צהריים, רק אני בא לשנץ. עכשיו מתרגלים עמידה על המכשול ולנסות לעמוד, להגיע לשיווי משקל, שתי רגליים על הפגים מול המכשול. המטרה היא לא לעלות את המכשול אלא רק לעמוד מולו. Do I need left control or just a little bit of clutch? Just a little to release. So you have to keep the rhythm. I'm having a hard time understanding the... Yes, you just want to put pressure, contact. I can't get balance. That's the problem. No, but if you it's the yeah. Yes. See, that's better. Yeah. טוב, אנחנו מתרגלים קצת מעבר של מכשול שהוא יחסית קטן. טוב, אז סיימנו תרגולים, עכשיו אנחנו מטיילים. דור קורא לזה השלב של ההרפאיה, אבל אני הבטחתי לו שאני לא אגיד את זה בסרטון. אבל עכשיו המטרה היא באמת יותר לטייל ולראות אם הטכניקות שלמדנו מועילות לנו. איזה מלחמה, אני מעלה. הגעתי כמעט עד הסוף, שזה יפה. לא האמנתי שאני אעלה את כל זה. טוב. אז תרגלתי את הירידה. בואו נראה אם אני אצליח לעלות. זה נקרא לתרגל, אתם מבינים? זה מעייף. לתרגל זה מעייף.
ראשון עם קולמן, ראשון שלי, כן? זה כבר לדעתי שלישי שלו, כי הוא עשה עם מועדון טריומף, ואחרי זה הוא עשה אופנועי טריאל, ועכשיו אדוונצ'רים, ויש לו אנדורו חשמלי עוד, ויש לו טיול עם מועדון CF מוטו במדבר, אז יהיה לו מעניין. בחור מקסים, מאוד חיובי, סוף סוף דובר אנגלית שאפשר להבין אותו. מסביר טוב, סבלני, כיף גדול. בקיצור, עבדנו פה המון על טכניקה, למדנו איך להקפיץ את הקדמי, למדנו איך לרדת מעליות שנתקעים באמצע ואיך להתנהל עם האופנוע, להוריד אותו בעדינות, למדנו לעבור מכשולים גדולים יחסית. קבוצה חזקה מאוד של רוכבי אדוונצ'ר, רובם מתחרים כי ההתאחדות לספורט מוטורי סבסדה את ההדרכה הזאת, וזה עלה 400 שקלים לאחד, וזה באמת, זה נותן כל כך הרבה בשביל סכום שהוא סביר מאוד. אז אני ממליץ לכם כשאתם יכולים, ומגיע רוכב בסגנון הזה, טארס, קולמן, לא משנה מי, לבוא וללמוד מהם, כי רק לראות אותם עושים את הדברים, זה משנה כל כך הרבה דברים, גם בתיאוריה בראש וגם בטכניקה, וזה שווה כל רגע. אז סיימנו פה את היום של האדוונצ'ר, יש לנו עוד את היום של החשמליים, שגם ייכנס פה לסרטון, ואת היום של הטיול של מועדון ה-CF עם טים קולמן וזיו קרמי, הולך להיות חגיגה במדבר, זה סרטון נפרד, אז תעקבו.